כן. טוב, דוד סובל, קרוספיט גרין ביץ', אריאל טרודאון, 23. New workout, single distance. 1,000 משקלים. 120. פלטה ראשונה, קילו, ועוד 20. עוד אחת. עוד אחת של 20. עוד אחת של 10, כניסה ראשונה, זה 122. צד שני אותו דבר, קילו פלוס 20. עוד 20 ועוד 10. שתי חמישיות ושתיים וחצי בכל צד. יאללה. 1,000. ו? מכנו לי ונתחיל. איך אתה שם את זה? פה. ככה? לא. ימינה? ככה? בואו, תגיד לי רק שרואים, רואים את המוט. רואים את המסע, רואים את המוט. הרפן לי קליק. יש? 4, 3, 2, 1, גו. כל בראש. אם מגדילים אז כן. לא משנה, אני אקרב את המצלמה, מותר לי, לא? Thank you.
עבר 3:50. כן, תוכל להזיז את המכונת חתירה? תזיזי את המכונת חתירה. רק תמשכי את המכונת חתירה, שיהיה לו מקום. אחלה. מדהים. 4:20. חייכם. כמה אתה? 122. וואו, ישר? כן. אני צריך להקריא משקלים מכל כניסה. מה צריך? להקריא משקל. אין בעיה? 122 כניסה. רק צייר בהקפצה. 5 דקות עברו. 5. הלאה, דוד. יש. תתיישר, יופי. 3. יש, דוד. 32. יש לך עוד דקה ורבע. אני יכול לחזרה האחרונה. להתחיל כאילו ב-6:59. אם אתה בבק? כן. אוקיי. שש אפס שלוש. שש וחצי. שש ארבעים. הלאה, דאבי. 6:45. תן. שש 52. יופי. 6:59. תתיישר, יופי. 그래, הוא היה קשה מאוד, אה? לא צריך לספוק לו, נכון? מה זה, תפלין? כמעט השארתי את הברך על הרצפה. כן, היה שם תפיסה רעה. אוקיי. 5. 20. 5. 10. 20. כן. 20 קצת שני. כן. ועוד אחד, ועוד אחד. 132, צד שני אותו דבר. 20, 10, 5, ועוד אחד קטן פה. 5, 10, 20. תודה רבה. יופי. מלך. אני חייב לראות את הפלין הזה.